קול אחר. להאזין לרדיו אחרת. כן. אהלן, מה שלומך? אהלן, צהריים טובים. צהריים טובים. אלי, אני רוצה להשמיע לך, עשיתי כאן איזה אינסטרט של ביבי נתניהו מוועידת הגליל מלפני כמה שנים, אז בוא נשמע את זה קודם כל, ואז תוכל להגיב. סבבה? מצוין. אני אוהב את הגליל. אני מחויב לגליל. סמי ברלב מעביר לי פתק. לפני 4 שנים בוועידת הגליל שהתקיימה בקרמיאל הכרזת כשר אוצר על ביטול הפריפריה. הבאת חזון של כבישים ואוטוסטרדות, מחלפים ורכבות. מישהו חשב אחרת ואתה פרשת מהתפקיד אחרי כמה חודשים. כן, אבל אני חזרה בתפקיד אחר. אנחנו הולכים לעשות את זה. זה עומד לקרות בגליל. יש לגליל את כל הנתונים להיות אזור המחר של המחר. כן, אז אלי, מה אתה אומר על הדברים ששמענו? נתניהו כמו גם כמו ועידת הגליל לפני 4 שנים נשמע בדיוק גם עכשיו וגם לפני שנה וגם לפני שנתיים. שנה האחרונה זה היה בהכל, לפני שנתיים זה היה בטבריה, והמשפטים האלה משפטים שחוזרים לחבר את הפריפריה למרכז, זה הפך לסיסמה. זה נחמד לשמוע את זה פעם בשנה כשהקוקטיילים והרוחות והכל נמצא על השולחן וכולם לוחצים ידיים לכולם וכולם מתערבבים עם כולם. בשורה התחתונה באמת, כן, יש הכבישים מחברים, או יותר נכון מקצרים את הדרך מהצפון למרכז, אבל כל עוד הגליל לא יהיה מחובר למרכז, אנחנו מדברים על הגליל, כי יש להבדיל בין הצפון לבין הגליל והגולן. הצפון מחובר כבר מזמן ברכבות, זה חיפה, זה הקריות, הם מחוברים לתל אביב, הם מדברים על רכבת העמק. רכבת העמק, בית שאן, לצורך העניין, אפולה, הם מחוברות לחיפה, הם התחברו לחיפה בשנה הבאה, אבל לא לתל אביב. חיבור פריפריאלי למרכז, הוא חייב להתבצע מנקודה הכי צפונית, שזה קריית שמונה ומטולה, לחבר אותנו לתל אביב בדרך קצרה הרבה יותר, להקל על התושבים. אנחנו יודעים גם, אתה יודע, בגליל היה שדה תעופה גם בקריית שמונה, גם במחניים, שאתה יודע, כבר אין את היכולת לתושבים להגיע בחצי שעה או בשעה לתל אביב. אז בוא אני אשאל אותך ככה, אתה חושב שהקצאת המשרד הממשלתי שקיבל השר דרעי, שר הפריפריה, זה יועיל לצפון? תשמע, שאתה פותח ואתה רואה שכל אחד בסופו של דבר מקבל ונאבק כדי לקבל כספים, אבל בא דרעי ואומר, 20 מיליון שקלים אני רוצה להשקיע בנושא דיור חרדי, ועוד 20 מיליון שקלים לאוכלוסייה הערבית, שזה גם בסדר, כי צריך לעשות איפשהו, אם לא שוויון, לפחות לתת להם טיפה מקדמה קדימה אחרי שנים של קיפוח. אבל בשורה התחתונה, וזה לא יכול להיות מצב כזה, שכל אחד בסופו של דבר עושה לביתו במרכאות, זה כאילו כמובן לאנשי מפלגתו, לתומכים שלהם ולאלה שהצביעו בעבורם. כדי ליצור באמת את הקרבה בין הפריפריה לבין תל אביב, הדברים האלה קודם כל צריכים לעשות לפני הדיור אפילו, במה שנקרא ביטחון תעסוקתי. אוקיי, אלי, אנחנו חייבים... קצרים בזמן, תגיד איך אתה רואה את הצפון בעוד 10 שנים? במילה אחת. במילה אחת, כן, איפה אתה רואה? במילה אחת, אמרתי מאוד, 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 מאוד ברור, אם הדברים לא ישתנו לחלוטין ב-180 מעלות, הצפון יהיה זקן, אני רוצה זה בשביל להצעיר יותר. הבנתי אותך. אלי, אז אנחנו נסיים, תודה רבה לך. כל אחר, להאזין לרדיו אחרת.